על אנשים, רגש ועסקים. עם גלעד ארד ואורחים. כל חמישי בין 9-10. בוקר טוב לכולם. תוכנית הבוקר שלי על אנשים, רגש ועסקים. ושבוע הבא זה ט"ו באב, חג האהבה. ובחרתי תוכנית מיוחדת שתתחיל להכניס אותנו טיפה לאווירה, גם שבוע הבא אני אדבר על אהבה, אבל שנתחיל להתכונן מהשבוע, ויש לי היום אורחת מאוד מיוחדת, יפעת, ואנחנו מכירים, אנחנו גרים בבית אריה שנינו, ויפעת היא נשואה פלוס 4, היא יועצת ומאמנת לזוגיות ולמיניות. היא מעידה על עצמה שהיא תלמידה נצחית, יפעת סקרנית ואוהבת בני אדם, היא בעלת תואר ראשון בפסיכולוגיה ותואר שני בניהול משאבי אנוש. היא משתמשת בארגז כלים ממש מלא, שכולל כלים מהפסיכולוגיה החיובית, אימון, תודעת עושר, אנטומיה אימונית ומינית וטנטרית, והתחביב הכי אהוב עליה זה ללכת לאיבוד. ללכת לאיבוד, יפעת? לגמרי. וואלה. אז יפה. אז אנחנו נעשה, כמו בכל תוכנית, הפוגה קטנה של שיר ראשון, שאנחנו נעשה קצת שיתופים, אולי נתגבר פה על כמה בעיות טכניות שיש לי, ואתם מוזמנים לשתף חברים, כל מי שמעניין אותו, טיפה להכניס, מבט טיפה אפילו שונה או מהיר על מערכות יחסים ואהבה, שתפו איתו את השידור שלנו, ואנחנו כבר חוזרים. יפעת, כשאנחנו מדברים על אהבה ובני זוג, באשר הם, היום הכל פתוח. למעשה ההתחלה זה להכיר ולראות, כן מתאים לי, לא מתאים לי. ההתחלה זה התאהבות. לפני שמגיעה ההתאהבות, יש בעצם את הפגישה הראשונה. נכון. וההתאהבות זה חלק מהתהליך. צריך לקרות שם משהו מאוד מיוחד בבניית מערכת, ששני אנשים זרים בדרך כלל נפגשים, וצריך לקרות משהו מיוחד, בשביל שתגיע ההתאהבות. כן. מהנקודת מבט שלך, מה זה האבני היסוד האלה שצריכים להיות שם כדי שתגיע ההתאהבות? זה מאוד אינדיבידואלי. לכל אחד זה חשוב ודברים אחרים. זאת אומרת, זה לא משהו שיש איזושהי חוקיות לגביה. אז אנחנו מפגשים ומתחילים לדבר. אז בתך יש את הדברים הטכניים. המשיכה, עם מצחן, הריח, כל מיני דברים כאלה שהם, אתה יודע, באמת טכניים. ואחר כך מתחילים לדבר. ואז, מה הם הדברים החשובים בשיח הזה, בדיבור? תראה, תלוי איזה אדם אתה. זאת אומרת, בגלל זה חשוב, קודם כל, לפני שאתה בא לדייטים ולכל מקום אחר, להכיר את עצמך, לדעת מה בעצם אתה צריך, מה אתה רוצה. כשאתה מגיע לדייטים, כשאתה לא כל כך מכיר את עצמך ולא כל כך יודע על עצמך, אז המערכות יחסים לא תמיד, בגלל זה גם המון פעמים, זוגות צעירים שמגיעים ומתאהבים, ומגיעים לחתונה מתוך התאהבות מאוד מאוד גדולה, הרי התאהבות זה כמו סם, אתה מתאהב, הדופמין במוח משתולל, ואתה מגיע לאיזשהו אקסטזה, ואז לפעמים אחרי כמה שנים, או אפילו שנה, שנתיים, יורד איזשהו מסך, ורואים את המציאות. ולכן אני חושבת חוץ מזה שבדור הזה, אנשים באמת יותר מכירים את עצמם, ויותר זה דור של מודעים לעצמם, יותר מכירים את עצמם, יותר רוצים להתפתח, יותר רוצים מהחיים שלהם, דברים שהדור הנגיד של ההורים שלנו לא רצו. אני חושבת שמה שחשוב באמת לבוא להיכרות, שאתה מכיר את עצמך קודם, זה הדבר הראשון שחשוב. הצעדים הם מאוד קשורים לאדם, זה משהו שהם מאוד כללי לשאול אותו, יש אנשים שחשוב להם דברים מסוימים, יש אנשים שצריך להיות איזשהו מחנה משותף, איזשהם ערכים משותפים, שיובילו את הדרך, את ההתחלה. הזכרת את המושג הזה שבעצם של הקשבה. כן. אז את עכשיו אמרת את הקשבה לאני בפנים, כאילו מה אני רוצה, מה נעים לי, מה טוב לי, מה אני אוהב, מה אני לא אוהב. איך זה בא לידי ביטוי? הקשבה, קודם כל כולנו נולדנו שומעים.
כולנו נולדנו שומעים, שמיעה זה משהו שהוא מולד, גם זה אחד הפחדים, הפחד מרעש מאוד גדול, אבל אנחנו לא יודעים להקשיב. אנחנו לא יודעים להקשיב, אנחנו לא יודעים, אנחנו ישר חושבים מה לענות, אנחנו ישר משליחים את זה לעצמנו, אנחנו ישר או שנפגעים, או שלא נותנים לבן אדם לסיים את מה שהוא רוצה להגיד, וישר אנחנו כבר, זה חשיבה מגיבה, אנחנו ישר מגיבים, לי היה ככה, אני יודע למה את מדבר, וגם בני זוג שאפילו המון המון שנים ביחד, אני מוצאת את זה, שהם לא מכירים אחד את השני, הם לא נותנים באמת איזשהו צ'אנס, לבן אדם להגיד את דברו, להגיד את הדברים שלו. ואני חושבת שלהקשיב זה משהו שאתה יכול ללמוד. אוקיי, אז נגיד שבאים אלייך, אחד מבני הזוג או שני בני הזוג, איזה כלים או איזה הנחיה את נותנת להם לצורך, לתרגל או לעשות שימוש בהקשבה הזאת? על מה לשים לב? זה תהליך. הקשבה זה באמת תהליך, זה לא משהו שקורה מהיום למחר. גם אני, שאני מטפלת בזוגות, לפעמים, אתה יודע, לפעמים אתה חוזר לעצמך, לפעמים מעדד לך משהו שאתה מכיר, לפעמים אתה שיפוטי, לפעמים אתה פיגורתי, זה דברים שקורים והם טבעיים. צריך לשאול אולי שוב פעם, הבנתי מה שאמרת? האם זה נכון? התכוונת לככה וככה? באמת לראות אם הבן זוג באמת, או הבת זוג אומרת את מה שאני חושב שהיא אמרה. כי הרבה פעמים זה נוצר מתוך פרשנות שלנו, מתוך מפת עולם שלנו, אנחנו בעצם לא מבינים עד הסוף את הדברים. אז בשפה האימונית אנחנו קוראים לזה שיקופים, זאת אומרת, נכון. בעצם מה שאת אומרת שיקופים, זה... עידודים. הידהודים, אוקיי. אבל לפעמים, את יודעת, אבל אני רוצה מה שטוב לי, כאילו, איך זה בא לידי ביטוי בזה ש, אוקיי, אני עכשיו בזוגיות, אבל מה שמעניין אותי זה היום, אני רוצה לצאת בשבת לרכב על אופניים, והבת זוג רוצה שנעשה משהו ביחד, או לעשות משהו עם הילדים. איפה באה ההקשבה, איך ההקשבה יכולה לעזור לי במערכת היחסים הזאת? קודם כל, לפני ההקשבה, צריך להבין שמערכת יחסים זה משהו שהוא הדדי. וכשטוב לבן זוג שלי או לבת זוג שלי, צריך להיות טוב לי. זה משהו שצריך להיות שבא עם פרגון. שבא באמת עם משהו שמאוד מפרגן, מאוד נותן. הזוגיות בעיניי זה נתינה. זה נתינה וזאת מערכת יחסים הכי מורכבת בעולם. זו מערכת יחסים שיותר מורכבת, מערכת יחסים של הילדים, עם הילדים שלנו, עם החברים שלנו. זו מערכת יחסים שכוללת בתוכה המון המון דברים, ודברים שאתה יודע שבעבר לא היה. וצריך להקשיב לצרכים של הבן זוג שלך. וצריך להבין למה הוא רוצה את הדברים, מאיזה מקום זה מגיע. וזה גם כן, זה העניין של להכיר את הבן זוג שלך באמת, את הבן אדם שהוא, לראות קודם כל, לפני שאתה רואה אותו כבן זוג שלך, לראות את הילד שהוא היה, לראות את האדם שהוא היה, לראות את האדם שהוא בלעדיך. יש הרבה פעמים זוגיות שהיא מאוד, שהוא כאילו, הבעל שלי זה איזשהו, לא יודעת, קונספט, כאילו, זה פונקציה, שבכלל לא מתייחסים לאדם שהוא, וזה נורא נורא עצוב. ואז בא המקום הזה של הקשבה, אוקיי, אז בעצם מה אתה צריך? מה אתה מבקש? ובאמת, אתה יודע, נגיד, אתה רוצה לנסוע על אופניים, אז אני מעריכה שיש איזשהו ערך מאוד חשוב לך שמתקיים שם. כן, חופש, כושר, טבע. אז להבין ולהכיר את הבן זוג ממש. אתה יודע, יש אצלי זוגות בקליניקה שמגיעים אחרי 15-20 שנות נישואים, הם לא מכירים אחד את השני. הם לא מכירים, הם לא דיברו, כל הדברים נהיים כאלה תבניתיים, זוגיות תבניתית אני קוראת לזה, והכל נכנס למסגרת, עושים היום ככה, מחר עושים ככה, מחרתיים עושים ככה, אתה יודע, וגם מין, עושים, נכנסים, הולכים, באים, אני עושה ככה תנוחות כאלה, וזה נגמר. ואני אומרת, בואו ניתן לזה זמן, בואו ניתן לזה צ'אנס, בואו ניתן לזה משהו יותר עמוק. אפרופו השיר. אני חושב שברגע שאנחנו מגיעים למקום הזה של הקשבה, ושאני אפילו לשאול את השאלה, אוקיי, מה אתה מבקש? או מה את מבקשת? כי לפעמים, עוד פעם, זה הפרשנות שלי, לא בטוח שהבנתי, ואז לדייק. זה מוסיף אחר כך, קודם כל תחושת השייכות. הנה, מישהו, הבן או בת הזוג שלי רואים אותי, אז אני מרגיש תחושת שייכות, ואז עולה הביטחון
במערכת. נכון. ואז וגם כשאני... עולה אינטימיות, הרי מה זה אינטימיות? Into me you see. אתה רואה אותי. וואו. אתה רואה אותי ממש. אתה לא עושה את עצמך רואה אותי, אני לא צריך לרצות אותך. אתה רואה אותי. אנחנו שני אנשים אינדיבידואלים, שנינו שונים, אבל אתה רואה אותי, אתה רואה אותי. וואלה, אהבתי את השבירה של המילה של האינטימיסי. ואז ברגע שאני מרגיש גם בטוח, אז אני יכול לאפשר לעצמי להוריד את כל ההגנות והמסכות, ולהיות אני. יכול להיות אתה, וכמה בחיים שלנו אנחנו יכולים להיות אנחנו? יש הרבה מקומות שלא, למשל בעבודה אני לא יכול להיות 100% אני צריך להיות בסדר מול הבוס שלי, מול הלקוחות שלי, מול הספקים שלי, ומול העובדים שלי אולי, אני חייב להיות איזשהו פסון, והייתה לי מתאמנת שהיה לה צוות של שלושה, והיא לא הצליחה, היא פחדה להראות מול העובדות שלה, שהיא מפחדת לקחת איזושהי החלטה, והיא נהייתה חולה מזה, היא ממש נהייתה חולה מזה, ורק ברגע שהיא הסכימה להגיד, ועוד פעם, מערכת היחסים זה בין בני זוג וגם עם עובדים, עם המוצרים, חברים, עם ההורים שלנו, עם הילדים שלנו. ממש ככה. ואז ברגע שהיא הסכימה להרגיש בטוחה שהעובדות שלה הן בעצם רוצות שהיא תצליח, ואז היא שיתפה אותם בפחד שיש לה מאיזושהי עסקה גדולה שעמדה על הפרק, פתאום הכל השתחרר. ואז... לגמרי, אני חושבת שאפשר להביא את עצמך לכל מקום. פשוט אתה צריך לאהוב את עצמך. שזה הבסיס. אבל זה משהו שהוא מאוד קשה, ומשהו שלא מלמדים אותנו. אתה צריך לאהוב את עצמך, ולדעת שזה בסדר, שאתה לא מושלם. שזה קשה להגיד לפעמים, נכון, אבל אם אתה בבית שלך, במבצר שלך, עם, עוד פעם, באינטימיות הכי גבוהה עם בן או בת הזוג, אתה יכול להרשות לעצמך את זה, אז זה פתאום פותח. נכון. ואז פתאום קודם כל אתה לא מרגיש לבד, עוד פעם, תחושת שייכות, יש לך עם מי לשתף, יש לך עם מי לחלוק, אתה לא עוצר דברים בפנים, שאנחנו יודעים שעוצרים דברים בפנים, אז יוצא החוצה לא טוב, יוצא החוצה בכל מיני צורות, בהתנהגות, מה שאני לא אומר, אז אני מתנהג, וזה מחלות. בתסכול, בביקורת, בכעס, באגרסיביות, בכל מיני דברים אחרים. ואז נוצר הריחוק הזה. אז כשמגיעים אלייך זוג, הם... אגב, כשמגיעים למשברים כאלה, אני תמיד אומר, בואו תסתכלו רגע למה התחלנו. כאילו, למה אתה בעבודה הזאת? למה התחלת? יכול להיות שתוך כדי התגלגלת לאיזשהו תפקיד במקום הזה, וזה לא מעניין אותך, ובעצם אתה רוצה לעבוד חזרה עם אנשים, ולא להיות במחסן. ויכול להיות שהשתנית. יכול להיות שמערכת זוגית, הרי אנשים אנחנו משתנים. אנחנו משתנים לאורך כל השנים, וזה לא יכול להיות שמה שיהיה בגיל 20 או 25, יהיה בגיל 40 או 50. מה ידענו כשאנחנו בגיל 20? לא ידענו כלום. ומה זה לא ידענו? היינו מאוהבים, זאת אומרת, יש מקום לדבר הזה, זה מקום מגניב, זה מקום טוב שאפשר לחזור אליו אם זו הייתה חוויה טובה. אבל עדיין צריך כל הזמן להסתכן, כל הזמן לראות איפה אתה נמצא, איפה אני נמצאת, מה... אז כשבאים אלייך זוג כזה, אמרת 15-20 שנה, שקצת הלך לאיבוד הקסם, נכנסו לשגרה וילדים ומשכנתה ועבודה וקריירה וההורים שלו וההורים שלה, איך את מתחילה לעשות את הקירוב הזה מחדש ביניהם? בהנחה שהם באו כי הם רוצים לעשות את זה עבודה. כן, קודם כל חייבים לרצות. אתה יודע, אני כבר מתחילה לחשוב, כאילו ככל שאני עוברת ותק בתחום הזה, שאתה יכול להיות עם כל אחד אם אתה ממש רוצה. אוקיי. אם יש רצון של שני הצדדים מאוד, ושניהם רוצים לעבוד בזה, אפשר להיות. אוקיי. אלה הם כן, יש דברים מאוד מאוד קשים שקרו באמצע, אבל בדרך כלל אפשר להיות, אם רוצים מאוד אפשר להיות, זה הדבר ראשון. דבר השני שאני עושה, אני קודם כל לוקחת את שניהם ומדברת, שומעת אותם את שניהם, לוקחת כל אחד בנפרד, ושומעת כל אחד מה מפריע לכל אחד מהם, ואני מראה להם את הדברים שכן יש, אפרופו פסיכולוגיה חיובית, ומפה אנחנו מגיעים איזשהו תהליך, כל זוג בנפרד, אני לא עושה אף פעם תהליכים שהם מתודים, אני כל הזמן עושה משהו אחר, כי גם לי הם שעמם מאוד, ואז אנחנו רואים מה אפשר לעשות כדי לקרב, אז אני עושה את הרגלים בהקשבה, אני עושה את הרגלים של... אחת את דוגמה?
של הקשבה, כן. לשבת שנינו למשל, שאחד מדבר והשני לא אומר כלום. לא מגיב על לא מגיב. אוקיי. לא מגיב בכלל. שזה נשמע קל, אבל זה לא כל כך קל. תרגלים של הסתכלות בעיניים. לעמוד להסתכל בעיניים 4 דקות. זה קשוח. זה קשוח. אבל כשאתה מסתכל בעיניים, קודם כל, ההורמון אוקסיטוצין, גם אתה מסתכל על אנשים זרים בעיניים. ההורמון אוקסיטוצין זורם, שזה הורמון אהבה. וגם אתה רואה המון דברים, שאתה לא רואה בדרך כלל בן אדם שאתה מסתכל עליו, על כולו. אוקיי, כאילו אתה נכנס פנימה. נכנס פנימה. אז זה גם להסתכל וגם להסכים שיסתכלו עליך. לגמרי, לגמרי. וגם להתחיל מגע שהוא לא מגע מטרתי. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אנחנו באיזשהו מקום התרגלנו שמסרטים מהוליווד, מפונוגרפיה, שמינו משהו של מסע קומטה. יאללה, נכנסים למיטה, בבבם, אורגזמות, מגניב איזה יופי. לא. מין, יכול להיות משהו אחר. יכול להיות מסע. ולאט לאט, אתה יודע, אם יש לפעמים הרבה בני זוג שלא שוכבים המון שנים, שנוצר נתק כזה שאין בכלל... אין שום מגע. אין שום מגע, אז מתחילים מההתחלה. מתחילים בלראות מה עושה לך נעים, אפילו במגע על היד, אפילו ברפרוף, בנשימה, בערכה. כל מיני דברים כאלה שיתנו לנו יותר, ועוד פעם, להכיר אחד השני בצורה אחרת מה שהכרנו עד עכשיו. ו... אוקיי, ואז איך את רואה ש... או, יש לפעמים הפחד, כאילו, אוקיי, התרחקנו, עכשיו זה מפחיד לבוא עוד פעם ולהתחבר. זה מאוד מפחיד. מה, איזה מנועים, אני קורא לזה מנועים מוטיבציה, או מה יכול להניע, כי אני לא יודע, אני חושב שמגיעים אלייך זה כבר ש... וואי, ניסינו לבד, או אנחנו לא יודעים. יש כאלה חכמים שלא, שמגיעים, שאתם רואים משבר קטן ומגיעים. אוקיי. יש כאלה שעוד יותר חכמים שמגיעים כדי ללמוד זוגיות. שמגיעים לפני אוקיי. חתונה, או ממש זוג צעיר, או אחרי משבר ילד הראשון, שבאמת אלה זוגות שאפשר, אתה יודע, ממש כאילו להוביל אותם לדרך, לשביל אחר שהוא הרבה יותר טוב. אבל כן, רוב הזוגות לצערי מגיעים כשיש קרע מאוד מאוד עמוק. זה מפחיד. זה מפחיד מאוד לחזור עוד פעם לאינטימיות, זה מפחיד מאוד להוריד... כי אנחנו כבר באים עם המטען נכון, שיש... נכון, ועם החומה שנוצרה, ועם כל מיני דבר, זה מאוד מפחיד. מה שאני אומרת תמיד, ובדרך כלל עובד אם זה זוג נשוי, כי בדרך כלל זוג פרק ב' זה דברים אחרים, זוג נשוי, אני אומרת להם, אתם המודל על הילדים שלכם. ולא רק על הילדים שלכם, אתם מודל על כל הדורות הבאים. כי הילדים שלכם רואים איך אתם אוהבים, הרי איפה אתה לומד אהבה? אתה לומד אהבה בבית, הילדים שלכם מסתכלים עליכם, אתם, איך ב-NLP אומרים, מודלינג בשבילהם. הם רואים אתכם, הם מסתכלים עליכם, הם יודעים בדיוק איך ככה צריך לאהוב, ככה רבים, ככה מתפייסים, ככה לא מדברים, הילדים שלכם רואים אתכם, וזה באמת משהו שמאוד מאוד מעודד זוגות. לעשות עבודה. וגם להתגרש תמיד אפשר. אתה יודע, זה כמו מגדל שילד בונה, הוא עובד עליו המון המון בביתה אחת, אפשר להתגרש, עושים חוזה, נכון לפעמים קצת זה, אבל להתגרש אפשר תמיד. תסתכל על הילדים שלך בעיניים, תגיד, בוא נה, ניסיתי הכל. ניסיתי את הכל, אני נתתי את כל כולי, הלכתי לתהליך, עשיתי את כל מה שאני יכול, אני נפרד, אני לא נגד גירושים. גירושים זה משהו שלפעמים אין, נגמר. שזה הפתרון הטוב. כן, פתרון טוב לפעמים, אבל תנסה קודם. קודם תנסה, אחר כך תתגרש בלב שלם, בלי חרטות, כמו שאומרים. כן. כן, המודלינג לילדים זה משהו משמעותי, וההבנה היא שבעצם מה שאנחנו משרשים עכשיו זה הולך דורות קדימה. וגם, סליחה, וגם שמגיע לך טוב. מגיע לך ולך חיים טובים. אם אתם חיים בכעס, בתסכול, בחוסר מיניות, למה גבר או בחורה מ-40 צריכים לא לשכב? למה? כאילו, מיניות זה דבר מעולה. נכון. מגיע לכם חיים טובים, מגיע לכם לקום בבוקר, ולעוף על החיים שלכם, למה אתם צריכים לחיות במין, לא יודעת, כאילו, אתם חייבים לחיות, לא חייבים לחיות, חיים זו התנה. ומפה אני מנסה מאוד להראות, צריך להתקדם. אנשים צריכים להיות מאושרים, חיים פעם אחת, החיים הם מאוד מאוד קצרים, תעופו על החיים.
אני אומר, מתים פעם אחת, חיים כל יום מחדש. לגמרי, צודק, צודק, צודק. עכשיו תחיה. לקחתי. כן, יש לי את אחת ההרצאות שלי שאני אומר, אני, יש לי סרטון שהעליתי שאני הבנתי מתוך הדברים שאני עברתי בחיים, זה שהזמן שלנו פה קצוב. אנחנו לא יודעים מתי אני צריך להחזיר את המפתחות. ואני רוצה שביום שאני מחזיר את המפתחות, שאני לא אשאר עם חלומות לא ממומשים או מתוסכל. אני רוצה להיות עם הזיכרונות של הנה עשיתי. לא, יכול להיות שלא הכל הצליח, אבל עשיתי. ואתה מודל עבורי. וואלה. וואלה. אני שמח. מתוך המודל הזה, מה את לקחת, ומה את מביאה היום לקליניקה שלך? קודם כל, אני המון שנים ניהלתי מרפאה. אתה מכיר אותי. אני חושבת שמשהו שדומה אצלנו... מרפאה בקופת חולים, לא מרפאה שלך. בקופת חולים, לא שלי, בקופת חולים. ניהלתי בצורה מאוד יפה, מאוד הרמונית. ומה שדומה אצלנו, שהמוות שקרה בחיים שלנו, כל אחד בחיים שלו, העיר אותנו. זה מה שקרה אצלי גם. זאת אומרת, אני המון המון שנים הבנתי שאני יכולה יותר. וכשאבא שלי נפטר לפני 3 שנים כמעט, ונכנסתי לראות את הגופה שלו, כי התעקשתי... ללכת ולראות מה זה, אמרתי, מה? זהו? זהו נגמר? כאילו, החיים נגמרים? זהו? זהו? ואז אמרתי, לא, אני לא מוכנה. לא מוכנה לוותר, לא מוכנה לוותר על החלומות שלי. לא מוכנה להיות בבינוניות, לא מוכנה. ואז עשיתי תהליך. ובסופו של דבר... והיום את מממשת את החלום שלך. ממש לגמרי, תראה, עשיתי גם אז, גם וגם. אבל אתה יודע, כשאתה עושה גם וגם, אתה באיזשהו מקום, עדיין באזור הנוחות שלך. וכשאתה באזור הנוחות שלך, כשהאדמה יציבה, זה מה שלמדתי בחצי שנה שאני כמעט לא עובדת כשכירה, אני רק עצמאית, אתה מתפתח בצורה שאתה לא מאמין, שאתה חוזר לילדות שלך. אני יודע, אני חוזרת להיות אמיצה. אני הרי ילדה אמיצה הייתי בטירוף, בטירוף. אתה חוזר להיות אמיץ, אתה חוזר ללכת לאיבוד, אני כל כך אוהבת ללכת לאיבוד. אתה חוזר להיות יפעת, יפעת של פעם, יפעת, יפעת, וזה מה שאני רוצה גם לזוגות שלי, להגיד, תחזרו לעצמכם, למי שאתם, תזכרו מי אתם, זה שאתם אנשים מבוגרים עכשיו, זה לא אומר שהילד שלכם נעלם, הוא שם, הוא נמצא, לחפש אותו. כן, אני חושב, עיקר מי שמגיע אליי לקניק הזה, בדרך כלל נשים, או שכירות שרוצות להיות עצמאיות או עצמאיות, ואחד מהמנועי מוטיבציה שאני אומר זה, תחשבי, תסתכלי על הילדים שלך, מה הם רואים? הם רואים אמא מתוסכלת, לא ממומשת, שלא מעיזה, או אמא שאפה על עצמה, כמה כוח זה נותן, במיוחד אם יש בנות בבית, אבל גם לבנים, הם רואים את אמא שלהם, שהיא אמיצה, מעיזה, עושה, ווואלה, לפעמים גם לא הכל מצליח, ולפעמים לקוחות עוזבים, ולפעמים אני לא מצליח להביא לידים חדשים, ואולי יש לי איזה 2-3 עכשיו באוגוסט, הקליניקה שלי, הרבה אנשים, הרבה מהמתאמנים נסו לחול, אז יש ירידה, זה בסדר, אבל, והם רואים איך אנחנו מתמודדים עם זה, אז אותו דבר בזוגיות, אני מסכים איתך שזה כן, מודדים. כן, אז קודם כל עם הילדים, אני אשתף אותך שהילדים שלי הפרטיים, אני הרבה פעמים רציתי לרצות אותם, כאילו, אתה יודע, לרצות, כי בגלל שאני הייתי בן אדם מרצה, אז לרצות אותם כאילו שהכל בסדר, יכנס מזכורת בזמן, הכל בסדר, אני פה בשבילכם. אבל הבנתי, כמו שאתה אומר, שבאמת, מה אני מראה להם בעצם? שאתה חי בבינוניות, שאתה חי על בערך, שאתה חי על פשרה, שאתה חי על כל יום, אתה בא לעבודה ואתה אומר, אוף, כאילו, מתי זה ייגמר? ליום ראשון, די, יום ראשון דיכאון, עשיר, יום ראשון דיכאון, לא רוצה יום ראשון דיכאון, אני רוצה יום ראשון כיף שיהיה לי. וגם שני, וגם שלישי, וגם רביעי, וגם חמישי, כל השבוע אני רוצה שיהיה לי כיף. ואני חושבת שכשהם רואים אותי עכשיו, שאני באמת קמה כל בוקר להרפתקה חדשה, הם מכירים ומוכירים אמא אחרת לגמרי. ואז זה גם משפיע על הזוגיות. לגמרי. אני פתאום בסנטר שלי ואני מרגישה בטוחה. נכון. ואז אני גם לא מרצה, כי גם כגבר אני לא רוצה אישה מרצה, אני רוצה כן. אישה שהיא מה שהיא, כי זה מה שאני רוצה. כן, תראה, זה מורכב, כי בעלי עובד בעבודה שכירה המון המון שנים, אז באיזשהו מקום, אני שאלתי אותו, זה בסדר שאני אצא לעצמאות, זה בסדר? כי תראה, זה צריך להתחשב, אין מה לעשות, אתה לא יכול לעשות מה שבא לך. אנחנו צריכים לעשות את זה באחריות. נכון, אתה צריך, זאת נדנדה.
אתה לא יכול כאילו להיות למעלה ולהישאר למעלה ואחד למטה. אתה חייב להתנדנד. וברגע שהוא נתן לי אור ירוק ומפרגן בגדול, אחד המעריצים הגדולים שלי, אז עפתי על עצמי. אני חושב שעוד פעם, בנושא הזה של מערכת זוגית, אני מסתכל על זה מהצד העסקי ואיך שזה משפיע, יוצא שעושים, אני קורא לזה מאזן, עושים חשבון של מאזן אפס. זאת אומרת, נגיד שיש זוג עם, וצריך מטפלת לילד או לילדה בבית, אז ומטפלת זה נגיד 3,000-4,000 שקל, גן ומטפלת וצהרון ווטאבר, ואז אומרים, אוקיי, אז אם את תצאי עכשיו, תעזבי את המקום עבודה שאת מרוויחה, סתם אני אומר, 10,000 שקל. ועכשיו אנחנו עושים חשבון שבשנתיים, שלוש הראשונות שאנחנו מקימים את העסק, אז תהיה הכנסה של 5,000 שקל. אז רגע, אז עכשיו את מכניסה 5,000, אבל בשביל שתכניסי 5,000, אני צריך לשלם 6,000 למעון ולגן ולהסעה ולכל, אז אני מפסיד פה 1,000 שקל. לא, אתה לא מפסיד, אתה מרוויח אישה שהיא במימוש שלה, וזה שווה את הכסף. אז לפעמים צריך לשלם יותר בשביל... נכון, וכסף הוא רק אמצעי, כאילו, צריך גם להתייחס בצורה מסודרת, אתה אומר, לא מלמדים על כסף. לא מלמדים על כסף בגלל שיש איזשהו פחד, יש איזושהי פרדיגמה לגבי כסף לכולנו. כסף לא גדל על העצים, צריך לעבוד מאוד קשה בשביל הכסף שלך, וואלה, לא צריך לעבוד. זה היה שלי. כן, את יודע שאני נהנית בקליניקה, משלמים לי כסף, אם אני אומרת את עצמי, וואי, משלמים לי כסף על הכיף הזה? אתה לא צריך לעבוד קשה בשביל הכסף, אתה צריך להיות טוב במה שאתה עושה, וכל הזמן להתפתח במה שאתה עושה, ולהאמין בעצמך, ולהיות מטפל טוב, ואתה יכול ליהנות מהכסף, אתה לא צריך לעבוד קשה בשביל כסף. מסכים, מסכים איתך. ואז כשהשיח הזה קיים בזוגיות, אז זה מוריד המון רעשים, ואז לא, אתה מרוויח יותר, אז אולי אתה לוקח את ההחלטות, אני מרוויח כן. פחות, אז אני צריכה לרצות, כאילו כל המערכת יחסים הזאת. צריך כל הזמן לדבר על, על האמונות שיש לך בתוכך, כי הן לא נעלמות. אולי הן מתחלפות באמונה אחרת, אבל לפעמים, אתה יודע, הן רימות ראש. אין מה לעשות, זה משהו כן. שנמצא אצלנו ו... צריך לדבר, ללמוד לדבר עם עצמך, ללמוד להקשיב לעצמך, ללמוד להקשיב לבן זוג שלך, ולדבר על כסף, ולדבר גם על מין, שזה גם אחד הדברים שהם טאבו, שלא מדברים, עושים. מדברים אז מרגישים מובכים, אז מה? אז מה, אז מה, למה לא מדברים על זה? אז נעשה את נחתה של שיר אחד. שיר כשזה עמוק. כשזה עמוק דיברנו. סליחה, של שיד גשר הירקון. אהבת פועלי בניין. זה לאבא שלי, עמיחי ברנר, האהוב שלי. יפעת, דיברנו על הקשבה ולהיות קשובים, ודיברנו על, על מין. כן. איפה בהקשבה, גם בנושא שלה? אני חושב שמין זה אחד מעמודי התווך של מערכת יחסים זוגית. אני חושבת שבלי מין במערכת יחסים זוגית, אין מערכת יחסים זוגית. זה משהו אחר. כאילו הפלטוני, זה לא... לא. זה לא בין בני זוג. זה לא עובד. זה לא עובד. הקשר לא עובד. אני חושבת שהרבה פעמים שיש אפילו מין טוב, אז הרבה יותר קל גם לדבר על דברים אחרים. כאילו לפעמים זה בא הפוך. אני לא חושבת שרק מין טוב ושאר הדברים שהם טובים, זה גם לא בסדר. אבל בדרך כלל שיש מין טוב, אז יש איזשהו, הקשר הוא יותר טוב. הקשר הוא יותר טוב, האינטימיות יותר טובה, אם באמת עושים את המין, כמו שאני חושבת שצריך לעשות מין. ולימדו אותנו, בסרטים ההוליוודיים, שלא בא, אז גם לי בא. כאילו שפתאום אנחנו נתקפים באיזושהי אנרגיה מינית מטורפת, שזה נחמד לדעת לחודשים הראשונים, אולי לשנה, שנתיים הראשונות, אבל בחיים, שכל הדברים קורים לנו, עבודה וילדים והורים וכל מיני דברים, שינויים שקורים לנו, זה לא קורה. לא, כשיש המון פערים במיניות בין זוגות. לפעמים הוא רוצה והיא לא רוצה, לפעמים היא רוצה והוא לא רוצה, וזה הרבה פעמים נכנסים לתוך תסכול מאוד גדול, כי אתה יודע, שאתה מבקש מין, או שאתה רוצה מין בזוג שלך לא רוצה, אז זה אכזבה, וזה פגיעה, ואז לאט לאט כבר לא מבקשים. חוויה של דחייה. חוויה נוראית, נוראית של דחייה, ולא נעים, ולא כיף, וגם מי שדחה, לא כיף לו. וגם כשזה נכנס לזה שהיא מטלה, אתה יודע, אתם עושים כביסה, אתם עושים כלים, אתם לוקחים את הילדים לחוגים, ועושים מין.
כאילו, שזה נהיה איזשהו משהו שהוא איזושהי מטרה, זה גם לא טוב. אני עוד פעם אומרת, זוגיות שהיא תבניתית, חיים שהם תבניתיים, הם חיים משעממים, בעיניי. כל אחד שיעשה מה שטוב לו. בעיניי, חיים שהם תבניתיים, הם חיים משעממים. אתה חייב איזשהו מקום לשבור את השגרה הזאת, איכשהו. אז באיזה כלים את משתמשת אצלך בקליניקה, כשבאים זוג, ואיך את מובילה אותם או מנחה אותם? קודם כל, מין, כמו שאני היום סיפרתי, אמרתי לך, שהיום באתי לך לרדיו, לא אמרתי לך, גלעד, אני אקפוץ, נכון? אנחנו קברנו מראש, אנחנו דיברנו, אנחנו קברנו ביומן, אני הגעתי בשעה שאמורה להיות, התלבשתי בקוד לבוש, כאילו, הגעתי לתוכנית שלך, מוכנה. מוכנה, מוכנה לגמרי. גם למין צריך להיות מוכנים. צריך לקבוע, אני קובעת, דייט ביומן. לקבוע מפגש זוגי ביומן, לא בטוח שזה יגיע למין, לא בטוח שמה זה למין, זה לא בטוח שזה יגיע לחדירה, אוקיי? אבל זה יגיע לאיזושהי אינטימיות. אנחנו קובעים ביומן, בדרך כלל אני ממליצה לא לעשות את זה בלילה, שאנחנו נורא עייפים, ושאין לנו כוח, ושאנחנו זכותים היום עבודה, ויאללה, יאללה, יאללה, בוא נגמור את זה ונעשה. לא. לתת לזה שעה שאנחנו עדיין ערים, שאנחנו שבעים, שאנחנו לא עייפים. לתת שעה, לא רק שעה, אלא לקבוע שעה שבה לקבוע זה... לקבוע שעה ביומן, שעה קבועה ביומן, ולא להבריז. לא להבריז כמו שאני לא יכולה להבריז לך, אם קבעתי איתך פגישה, אם אני מכבדת אותך, לא להבריז, לעשות את זה ממש משהו שהוא, נכון שזה משהו שיכול להיות קצת, אתה יודע, אומרים, מה, אני עכשיו צריך לשכב, לא בא לי, לא זה, לבוא עם מה שאתה. תבוא עם, לפעמים אתה כועס, תבוא עם הכעס, אם אתה עצוב, תבוא עם העצב, תבוא עם הבן אדם שאתה לתוך המפגש הזה. המפגש הזה מתחיל, לא יודעים איפה הוא ייגמר. ועוד פעם, מין לא לעשות אותו כמשהו שצריך להיגמר איפשהו. יכול להיות שאנחנו לא נחווה אורגזמה, וזה בסדר גמור. המיניות זה לא אורגזמה. המיניות, אני אומרת, זה לא מסע קומטה. אתה לא, יאללה, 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 הגעתי ליד, כבשתי, שמתי דגל, מגניב. לא. המיניות זה יותר כמו טיול, כמו נופש, כמו לדעת, להרגיש, להבין, היום נעים לך ככה, היום נעים לך ככה, מה אתה רוצה היום? לדבר על הדברים, לדבר על הדברים, וככל שאנחנו נעמיק בדברים, ולא נרצה, נעשה דברים שטובים לנו, כי מריצוי, הרבה פעמים, אנשים מרצים במין, ועושים דברים שפחות טובים להם, ואז אחרי כמה שנים, גם שמתפתחים, וגם שזה, ראה מה, כל השנים את לא רצית לעשות ככה, ועשית זה בשבילי? לא, לא לרצות, להבין מה שניכם אוהבים, מה כל אחד אוהב, ואתה יודע מה, לרצות אחד השני אולי כן, כאילו, אתה אוהב ככה, אני אוהב פעם ככה, פעם ככה, אבל לא לרצות במשהו לא ש... לא מהמילה של ריצוי, אלא מהמילה שיותר שלה, לפנק. אני לא יודעת כמה זה פינוק אם אני סובלת. לא, אוקיי, יכול להיות שמה שהבת זוג שלי מבקשת לא נעים לי. כן, הבנתי. אני לא יודעת כמה זה פינוק, זה יכול להיות פינוק שאין התנגדות, או שאתה יכול להגיד איזה משהו שאתה קצת לא נעים לך לעשות, אתה יכול אולי להכניס לתוך מיינדפולנס, או להכניס כל מיני דברים של דמיון מודרך, כל מיני דברים שיעזרו לך להיכנס לאווירה. וכשאנחנו מגיעים ל-love date הזה, לפגישה, המפגש הזוגי הזה, אתה קודם כל לא נכנס ישר לפעולה, אתה קודם כל נרגע. נרגע, אתה כאילו מכוון את התחנת רדיו, לאותו תדר, כי כל אחד בא מהיום שלו, כל אחד בא מהעולם שלו, דעת מריבות עם חברים, הילדים התנהגו לא יפה, בעבודה הרגוס הרגיז אותי, לא הגיעו מספיק מתאמנות, כל מיני דברים כאלה, אתה מגיע לתוך המפגש, ואתה, כל אחד מגיע עם היום שלו, עם עצמו, ולהירגע ביחד, להירגע, לעשות אווירה נעימה, חדר נעים, אתה לא יכול לעשות סקס באיזה חדר שמגעיל ולא נעים, לבוא להתקלח, שאתה יודע שהדברים, שהרבה פעמים גברים אומרים לי, מה, היא לא אוהבת אותי ככה? לא, לא, צריך להתקלח. יותר נעים. וצריך לצחצח שיניים, צריך להיראות טוב כדי כמו שאתה בא לפגישה, אתה תבוא לפגישה, אתה לא תבוא עם לא יודעת, כמו שאתה בא לדייט ראשון, אתה בא במיטבך. נכון, כמו שאתה בא לדייט ראשון, כמו שאתה בא למישהו שאתה רוצה להרשים אותו. הבן זוג שלך זה הבן אדם הכי קרוב לך בעולם, אז בוא לא תשקיע. ואז כשמגיעים, נרגעים, עושים את זה באמצעות או נשימות, או הסתכלות בעיניים, או חיבוק, שגם יכול מאוד לעזור אם אנחנו במוד. באמת, וגם להגיע, לא, גם לדייט עצמו, למפגש עצמו, לא להגיע מתוך משהו שאני יודע מה אני צריך לעשות. גם לא. לא.
מה שלומך היום, מה שלומך היום, איפה את היום, מה קורה, להגיע, להירגע, לנשום, ולא לעשות, לא לעשות עם זה הרצאות, לנשום, לא מדברים הרבה, לנשום, להירגע, ואז להתחיל במשחק. עכשיו, מה זה משחק? משחק, מיניות, אני חושבת שאנחנו, אני לא אהבתי לשחק במגרש משחקים שהייתי ילדה. לא יודעת להתנדנד. כולנו, אני חושב. כן, לא יודעת, אני מאוד אהבתי. זה כל מיני דברים שאתה ילד, אני רואה, יש לי, יש עכשיו חברה שלי ילד קטן, אתמול ראיתי אותה, ילדים מתלהבים מדברים כל כך קטנים, אתה עושה לו קוקו, הוא מתלהב, אתה מביא לו עסקית ניילון, הוא עף על זה. וכשאנחנו גדולים, אין לנו הרבה מקומות שאנחנו יכולים לשחק בהם. אין לנו הרבה מקומות שאנחנו יכולים להתלהב בהם, הכל נראה לנו עוד פעם, עוד פעם חוזר על עצמו. ובמין, במיטה, יכולה לצאת, לשחק, להתחיל לשחק. וברגע שאתה מתחיל, רואה את זה כמשחק, בוא נראה מה טוב לך, בוא נראה מה טוב לי, בוא נראה היום מה טוב לי, אולי אתמול היה לי טוב ככה, היום טוב לי ככה, כי כל יום אנחנו משתנים, כל יום אנחנו אנשים אחרים, כל יום אנחנו באים עם אנרגיות אחרות. ואם מתייחסים לזה משחק, אני לוקח את זה מהצד שלי של עולם העסקים, אני נותן דוגמה, אתה חושב שאתה משחק במונופול, אתה לא תמיד מרוויח, לפעמים אתה מפסיד, אבל זה משחק, נגמר המשחק, אתה חוזר לעולם, הכל בסדר, הסתיים המשחק, לא קרה כלום, אם לא גם אתה יותר נהנה. נכון. גם אתה יותר נהנה, כי אם אתה בא באיזושהי מטרה מאוד מאוד מסוימת, או אם אתה בא עם כישלון או הצלחה, או משהו שהוא כזה, אז ההנאה הולכת לאיבוד. ההנאה הולכת לאיבוד, ותמיד הראש כל הזמן מביא דברים שהם פחות טובים, ועוד פעם באה ביקורת עצמית, ובאים כל מיני דברים שהם פחות טובים לנו, לחיים שלנו וגם לחיים הזוגיים שלנו. אז באמת, לבוא למיניות הזאת בתור משחק, ולא להתחיל ישר מהעברי מין. לא להתחיל, אלה המקומות האחרונים. זה בסוף, וגם לא חייבים לגוע בהם. יש המון זוגות שאני אומרת להם שאחרי הרבה זמן שהם לא שכבו, לא, אל תשכבו. אל תשכבו, תעשו כמה פגישות כאלה של... בוא נראה איך זה הולך בערך, בוא ניגע במקומות שלא נגענו עוד, ברגליים, מקצות האצבעות, בעורף, בגב, בוא ננסה, בוא נראה, הרי הגוף שלנו כל כך גדול, למה צריך להתמקד במקומות מסוימים? ועוד פעם, זה לא אשמתנו, אנחנו ככה גדלנו, ככה גדלנו. זה מקודם מה שאמרנו, ראינו את ההורים ככה. כן, זה ככה גדלנו, לא רק, גם את הסרטים ההוליוודיים, ואת הסרטים הפורנוגרפיים, שישר בא לה ויראו וזה וזה, והם גורמים ביחד, והכל איזה מגניב, איזה יופי, וזה לא ככה. בחיים האמיתיים זה לא ככה. החיים הם הרבה יותר מורכבים, זה כמו שיולדים, אתה יודע, בסרט הוליוודי, אתה יולד, יש לך תינוק מזה. איפה 24 שעות שישבתי בחוץ וחיכיתי כן, ובכיתי והתפרים אז חיים הם לא סרט הוליווד, אתה יכול לעשות אותו, להכניס לבפנים כל מיני דברים של כן סרט הוליווד, אתה יכול להכניס נרות, אתה יכול להכניס מוזיקה טובה, אתה יכול להכניס זינים מסתן, אתה יכול להכניס 50 פנים של אפור, הכל סבבה אם זה מקובל עליכם, אבל לא. אני רוצה להוסיף עוד רובד שאמרת לקבוע את הפגישה, עוד פעם, מהקום של ה-NLP, אני מסתכל על זה, אז קודם כל זה עוגן, אני יודע שלא משנה מה קרה בכל השבוע, בפגישה, יש את הפגישה, אבל עצם זה שהיא שם, התת מודע שלנו כבר מתחיל ומתכונן לפגישה, אז יכול להיות שעכשיו, אם זה בספונטני, אני לא בא מספיק מוכוון או מקוונן, אבל אם זה מופיע ביומן, ואני כבר, נגיד, מאתמול קיבלתי תזכורת, מחר בערב יש לך פגישה, ובבוקר אני רואה את זה ביומן, ואני מכוון את יום העבודה כדי שאני אסיים בזמן, כדי, אז ההתכווננות הזאת מביאה איזושהי אנרגיה אחרת לכזאת כן, פגישה. כן, ותראה, וזה לא פשוט. אתה יודע, אני מגלה שהרבה פעמים את הפגישה עם הבן זוג שלי, הכי קל לי לדחות. זאת אומרת, לא לי אישית, כאילו לאנשים, אלא הזוגות שלי, הכי קל לדחות את הפגישה עם הבן זוג. כי זה נראה להם כאילו משהו, אז מה, הוא לא יחכה לי מחר? לא, לא, לא. קבעת, תגיע לפגישה כמו שלא תבריז לבוס שלך מהעבודה, כמו שלא תבריז, לא תבריזי או תבריז לחבר או לחברה שלך, כמו שלא תבריז לילד שלך, אם יש לו איזה חוג או איזשהו תור לרופא או איזשהו משהו שהוא חשוב, תגיע, הבן זוג שלך הוא בן אדם חשוב, אנחנו גם, אתה יודע, אנחנו גם מדברים לפעמים לבן זוג שלנו, כמו שאנחנו לא מדברים לאף אחד בעולם, אנחנו בזים לו, אנחנו יורדים עליו, אנחנו מתנהגים בכזאת צורה,
משפילה לפעמים. אני אומרת, אז זאת האהבה שלא, היא לא מובנת מאליה. זאת לא אהבה ש, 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 שאינה תלויה בדבר. כן, תלויה בהמון. כן, תלויה בהמון, צריך להתייחס אליה בכבוד. כן, אני חושב שאם אני רוצה טיפה ככה להתחיל להתכנס, אז ההקשבה והשיתוף זה אחד מהדברים שהם הכי, כאילו, בסוף היום אם אנחנו מסתכלים על העולם, עולים ממש למעלה ומסתכל, אבל הכל זה עניין של תקשורת. לגמרי. כאילו איך אנחנו מדברים, איך אנחנו מבינים אחד את השני, לא להניח הנחות. ארבע הסכמות. ארבע הסכמות, ואני בשפה שלי אני קורא לזה פילים, זה הסיבה שיש לי פה את הפילים. כן, נדלקתי על הברודה. כן, אז אני אומר שבמיוחד במקומות הכי אינטימיים, הכי רגישים, בבית שלי, במבצר שלי, לפעמים מסתובבים כל מיני פילים, ואם אנחנו לא... הפיל בחדר, שלא מדברים עליו. הפיל בחדר. שלא מדברים עליו, הוא גם יכול לשבור. ובדרך כלל הפילים הם באים בעדרים. אז יכול להיות שפיל אחד יביא עוד כמה פילים אחריו, וזה חשוב להבין שיש פה איזשהו פיל בחדר, משהו אנחנו לא מדברים טוב. אני אומר להסתכל לו בלבן של העיניים ולהבין למה הוא בא לפה, ומה אפשר לעשות בשביל לפנות אותו מפה, וזה אחד. זה ממש גלגל שלג. זה ממש גלגל שלג או פיל, או איך שתקרא לזה. זה מתחיל במשהו שהוא קטן, משהו שהוא קטן, אתה יודע, שקורה, ולאט לאט היחסים מידרדרים. אני רואה אצלי בקליניקה אנשים שבאים, שכבר אין להם קשר בכלל, מלבד התעודה ברבנות, או כל מיני בולשיט אחר. הם לא שוכבים, אין להם תקשורת, הם לא מדברים, הם יושבים אחד, כאילו כל אחד יושב, סליחה, רמקול, כל אחד יושב בצד השני של השפה, ואתה ממש ממש רואה את זה, את הריחוק שלהם, וזה עצוב. השפת גוף מדברת. השפת גוף מדברת המון, וזה עצוב, זה עצוב, זה עצוב. א', אתם לא, אף אחד, אני רוצה, הדבר הכי חשוב שלי להגיד, ושזה באתי, אף אחד בעולם, אף זוג בעולם, אף בן אדם בעולם, לא חייב לחיות ככה. יש חיים אחרים. יש חיים אחרים. זה הטופ של, הטופ של המפגש, כאילו. כן. מגיע לנו להיות מאושרים? מגיע לנו. מגיע לנו נקודה. מגיע לנו להיות מאושרים. כן. אנחנו כבר סיימנו? כן, אנחנו כן. כבר מתחילים לסיים. Yeah. את יודעת, בסוף כל תוכנית, יש לי תערכת קלפים שאני הפקתי. כן, אני יודעת, אני אחכה לה. אז הנה, אנחנו נעשה מעברון קצר, yeah. ונעבור לקלפים. יש. Yes. ערכת הקלפים שלי מורכבת מקלפי אינטואיציה, של זה אני מעביר סדנאות וזה משהו אחר. אנחנו, יש חלק השני, זה קלפי מסרים. משפטי עצמה, משפטים של חשיבה חיובית, ובסוף כל תוכנית אני נותן לאורחות שלי ולאורחים לבחור קלף, ולראות איזה מסר יוצא לנו לשבוע. אז תני ערבוב קטן, ונראה איזה קלף יצא לך. אה? כשמבקשים סימן, כדאי להקשיב לכל מה שמגיע. נו, זה לא קלוז'ר... בדיוק. זה מדהים, הקלפים האלה כל פעם הם לא מפתיעים, הם מפתיעים, לא מחזבים אותי כל פעם, כן. כשמבקשים סימן, כדאי להקשיב לכל מה שמגיע. כל מה שמגיע, אני מקשיבה, אני מקשיבה. מצוין. וגם רואה את הסימנים. וואלה, אני מקווה, אני חושב שקיבלתם כמה טיפים טובים ל... ולא דברים, אפשר לעקוב אחריי, יפעת בריינר בפייסבוק, יש לי קליניקה מדהימה בבית אריה, אני רוצה שתבוא גם. אני אבוא. תבוא אליי. בהחלט. ומי שרוצה, יבוא לפנות, הקישור נמצא בפוסט, אני ממליץ, זה מאוד מעניין, ועושה לחיות טוב, מגיע לנו להיות מאושרים. שהזוגיות שלנו טובה. כל הדברים האחרים נראים אחרת. מעדיד הכל. כן, אז לקראת ט"ו באב, אז אני רוצה להגיד שיש לי גם הרצאה שבוע הבא, ב-14 חודש בפאב מנטה במודיעין, האם אפשר להבין אהבה? אני מזמין אותך, לבוא. יאללה, אני אבוא. תודה רבה לכם, להתראות בשבוע הבא. בשבוע הבא, יום לפני חג אהבה, יהיה לי תוכנית מיוחדת, שבה אני אדבר, אני אשוחח על נושא של אהבה וזוגיות, מאספקטים מהצד שלי, וקצת אבולוציה, קצת הורמונים, יהיה מעניין. תודה רבה.
אנשים, רגש ועסקים. עם גלעד ארד ואורחים. כל חמישי בין 9 ל-10.